ברוך בן יגאל, אתה רק לא מזמן, איך אמרת לאמא? ההפרש בינינו הוא שנה. והקשר של עמית לרבי שמעון בר יוחאי הוא קשר עצום. נכון. כשאני רק נזכר בזה, אני כולי מצומרר. תספר לנו על הקשר ואיך אתה בעצם מנחם את המשפחות. קודם כל, יום לפני הנפילה של עמית, אני הדלקתי נר לרבי שמעון בר יוחאי וביקשתי מרבי שמעון בר יוחאי לשמור לי על הילד. הנה הוא שמר אותו, לקח אותו אליו, מרוב שהוא רצה אותו הכי קרוב, הוא שמר אותו דווקא אליו הכי קרוב. ועמית היה איתי אצל רבי שמעון בר יוחאי עשרות פעמים. אנחנו אנשים מאמינים ברבי שמעון בר יוחאי, אוהבים את רבי שמעון, מחזיקים מרבי שמעון, שרים את השיר כל יום שישי, בר יוחאי, נשבר, כל הפזמונים אליו. גדלתי בבית מאוד מאוד מאמין על רבי שמעון בר יוחאי, והיום בסך הכל באתי פה להורים האלה ולהגיד להם, לא, אני לא באמת מנחם, אני בסך הכל באתי לחבק אותם. כי אי אפשר לנחם, תסתכל, זה ילד, אי אפשר לנחם ילד, אין. אתה יכול לנחם, כשאבא שלי נפטר, אתה יכול לנחם אותי. אמא שלי נפטרה, אתה יכול לנחם אותי. ילד, לא, אי אפשר לנחם, זה מילים, זה אין מילים באמת לנחם הורים על אובדן של ילד. כי ילד זה משהו אחר, זה כאב אחר, זה חלל מטורף. ואני אמרתי להם, קחו את המסר שאני בחרתי. אני אמרתי להם, אתם הולכים לבחור בדרך המטלטלת, המורכבת, הקשה והלא פשוטה, דרך החיים. היא הדרך הכי קשה. באובדן של ילד, הקושי זה לחיות, זה לא למות. למות זה קל. זה קל, אבל מה, יש להם פה ילדים. יש להם פה ילדים, הם צריכים לשמור על הילדים שלהם. הם צריכים לשמור על המשפחה שלהם, אחרת, משפחה תתפרק. אין אופציה שלישית. בשכול יש דרך אחת, דרך החיים, למרות כל הקשיים, בדרך השנייה למות. אין ביניים. אין ביניים. כי זה פה, זה ילד טהור שבסך הכל הלך להילולה חשובה, למצווה גדולה, והוא והחבר שלו לא חזרו. שניהם ביחד חברים, לא חזרו, וזה כל כך כואב. סיפור טרגי של 45 משפחות. אתה יודע, זה כל כך כואב, כל אחד מהם זה עולם שלם. כל אדם שנהרג בתוך האסון הזה, זה עולם. וכשמדובר בילדים, הלב נחמץ עוד יותר. בסוף באת ואמרת מילים, עד כמה אתה יודע, עד כמה אתה חושב שבאמת הצלחת להשפיע, למרות שאתה אומר, אי אפשר לנחם במצב כזה, עד כמה כן משפיעים המילים שאנחנו באים לבקר? אותי, כשאני הייתי בשבעה של הבן שלי, עמית, כל הורה שקול שהגיע, זה מחלחל, כי זו אותה שפה. השפה שלהם מיום הקבורה, מיום הידיעה שאין לילד, זו שפה שונה. השפה היא אחרת. אני לא שואל אותה מה שלומה, כי אני יודע מה שלומה. אני לא צריך לשאול אותה מה שלומה, אני לא צריך לשאול את האבא שלו, את האבא של ידידיה, מה שלומך, אני יודע מה שלומו. אני יודע מה שלומו. אני לא צריך לשאול את השאלה הזאת. הורי שקול להורי שקול בחיים לשאול אותו מה שלומך, יודעים מה שלומך. זו שאלה שלא שואלים כי יודעים, זה מרגישים, אני מרגיש את הכאב שלהם, אני יודע מה זה כאב של ילד. ילד שסך הכל, כל החטא של הילד, הילד הזה שהוא הלך להתפלל, הוא לא הלך לעשות משהו רע, משהו טוב. ותסתכל את התוצאה, התוצאה היא טרגית, תוצאה איומה. אבא אומר שהמסר הוא אחדות, אז אולי נסיים עם המסר שלך כאב שקול, למשפחה שכולה ובכלל ל-45 משפחות. עם המסר שלך, למשפחות ולעם ישראל בכלל, ברוך. המסר הוא אחד וחלק, לדבוק בחיים למען הנופלים, למען האנשים שנהרגו, לדבוק בחיים. אין אפשרות אחרת, אין אפשרות אחרת. צריך לדבוק בחיים למרות הכאב, ויש כאב עצום בדבר הזה.